שלום לכולם, פרשת פנחס, תשפ"ג. לזכות עם ישראל, לשמירה, הגנה והצלחה לכל חיילי צה"ל ולכוחות הביטחון במבצע ובכלל, לעילוי נשמת לוחם צה"ל יהודה יצחק, השם ייקום דמו. אם ירצה השם שעם ישראל לא ידע עוד צער, ולזכות אור החיים הקדוש, יום פטירתו חל אתמול, רבנו חיים בן עטר, שנותן תקווה לאחדות, והם הבודדים שהתקבלו על כל גווני עם ישראל, שימליץ יושר ואחדות בעם ישראל. תקציר פרשת פנחס. פנחס, שעצר בקנאות לשם השם ובמסירות נפש את ההידרדרות הרוחנית והמגפה, זוכה מהשם לברית שלום וברית כהונת עולם לו ולזרעו. אזהרה לעם ישראל לזכור ולא לשכוח את תכסיסי ונכלי המדיינים. קרוב לכניסה לארץ, מפקד נוסף לעם ישראל בערבות מואב, הפעם עם פירוט של שמות המשפחות. חלוקת הארץ תעשה לפי גורל, לפי גודל המשפחה. שבט לוי ללא נחלה, אך מפורטים מספרם ומשפחותם. כל הפקודים חדשים, בחוץ משני אנשים, כלב ויהושע, אין אף אחד שנספר במפקד במדבר סיני. בעצם כמובן, דור המדבר מת. בקשת בנות צלופחד לנחלה, למרות שזו חריגה מהכללים הידועים עד אז. משה לא יודע לענות, הוא בודק מה לעשות לפי השם. התשובה היא שהן זכאיות לנחלה, חידוד הנהלים לחלוקת הנחלות. משה מצווה לפני מותו לעלות לראות את הארץ המובטחת מהר העברים, הוא מקבל הבטחה למיתת נשיקה. משה מבקש לא להשאיר את עם ישראל ללא רועה, השם מצווה אותו להעביר את המנהיגות ליהושע, ולצידו אלעזר הכהן הגדול. סדר קורבנות, עולת התמיד, עולת השבת, עולת ראש חודש, דיני החגים, פסח, שבועות, ראש השנה, יום כיפור, סוכות, שמיני עצרת, זו פרשה שקוראים בכל ראש חודש. נקודה למחשבה, להתערב מול עוולה או לא. פנחס לא היה כהן, למרות שסבו ואביו כהנים, מכיוון שנולד לפני קבלת הכהונה ולא נמשך. אבל בזכות מעשה אחד חשוב ביותר, ואנחנו יודעים שיש קונה עולמו בשעה אחת, הפך לכהן גדול, כהן משוח מלחמה, וגם מצאצאיו היו כהנים גדולים. אבל מצד עצמו, האינטרס האישי שלו, היו לו כמה סיבות למה לא לעשות את זה. הסיכוי להצליח לעשות משהו למנהיג במעגל המוגן של משפחתו ושבטו קטן ביותר, וגם היו יכולים לרנן אחריו שהוא עצמו צאצא לעובד עבודה זרה מצד אמו וכו'. בנוסף, הוא הסתכן פיזית, שיהרגו קרובי זמרי, אז בשביל מה לא להתערב? אז זהו, שזה לא היה עבור אינטרס אישי שלו, אלא בעבור כבוד השם. קידוש השם תוך מסירות נפש וסיכון הנפש, גם ידע, גם שיקול דעת וגם יכולת ביצוע מרשימה. יש הרחבות מרתקות במדרשים, מומלץ. פתגם מהפרשה, ולא תהיה עדת השם כצאן אשר אין להם רועה. לימדת תורה דרך ארץ מהפרשה, צרור את המדיינים כי צוררים הם לכם. אור החיים הקדוש כותב שמכאן לימדו הבא להורגך השכם להורגו. טיפים לשולחן שבת, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי, בקנאו את קנאתי. פעולת השבת החמה אחרי שיצאה היא פעולה קשה ונחשבת לשבח גדול לפנחס שהסיר כעס השם. אני מצטט את אור החיים הקדוש, כי הכעס הוא ענף היגון והדאבון, ויהיה להשם נחת רוח רבה מהשבת חמה. הכוח לעשות פעולה כה קשה נובע משלושה דברים. א', הוא ביצע בעצמו וסיכן עצמו. ב', הקנאה הייתה 100% לכבוד השם. כותב אור החיים הקדוש, וזוהי מצווה שלמה אשר יתרצה בה השם יותר מכל אשר יעשה האדם. נקודה שלישית, קידוש השם היה ברבים. טיפ שני לשולחן שבת, הנני נותן לו את בריתי שלום. על פי דרך הרמז כתוב במדבר רבה שפנחס הוא אליהו הנביא, מבשר הגאולה האחרונה, וברית השלום נקראת כך כי יהיה שלום בכל העולם. מי כותב את זה? ניחשתם טוב, אור החיים הקדוש, שבת שלום ומבורך, רק בשורות טובות לעם ישראל.